נכנסתי פה. לא, אישתי איתה. כאן אני. בסדר, מה קורה? וואלה, מה נגיד לך? אי, תבין השכונה. תאמין לי, המקום הכי יפה בעולם. וואלה, בוא כאן יש איתו קצת. בעולם, אנשים הולכים לאמריקה, הולכים ל... לאפריקה, לא יודע לאן. לאמזונס. לאמזונס, שפה, תסתכל. שפה. כל זה לא מספיק. כל זה לא מספיק לאנשים. תראו איזה יופי, תראו איזה בתים על המרינה, תראו איזה מקום, תראו איזה בחורות יפות. מה חסר? אני לא הבנתי. מה חסר שאנשים הולכים לסוף העולם בשביל טיפה? מה רע? מה רע? הלחקו לו. צודק, זה... מה רע פה? מה רע? לא הבנתי מה רע להם. בסוף מתים שם, נופלים, שיש להם פה אמריקה. שאתה פה מאמר, המקום הכי יפה בעולם. בעולם, תאמין לי. תאמין לי המקום הכי יפה בעולם. מה מחפשים אנשים? תחזיק פה, אני אצלם אותי. איפה לך? מעצת בפינות, אני אצלם אותי. פה ככה זה מצלם. מה אני אגיד לכם? החיים, איך מקבלים אותם? מסתפקים, זה לא מועט, זה הרבה רבותיי. אתם הולכים ובוכים, אני רוצה וילה, אני רוצה זה, אני... מה רע? זה כל זה בחינם, רבותיי. אנשים דגים, אנשים אוכלים. מה רע? למה ללכת רחוק? עכשיו שימו לב איך אני צולל. לפוק. טוב או לא? אוי, משהו מושך אותי ברגל. באמת? מה זה? אולי יש קריצים? אתה בטוח? משהו מסוך? אני לא יודע מה זה. אני לא יודע, בואו נראה. מרה, בסוף בן אדם מת. מרחק?